Président de la République. הטלפון הסלולרי נהיה כבר חלק מאיתנו, קשה להתנתק גם בחול. אז כמה יעלה לכם הקיץ להתקשר ולגלוש גם כשאתם בחופשה? הכתבה של עידו סולומון. גלישה באינטרנט הסלולרי כבר הפכה לחלק בלתי נפרד מחיינו. אנחנו מתעדכנים בחדשות, מקבלים מיילים ומנווטים, אבל כשיוצאים לחול, החוויה השגרתית הזאת עלולה להפוך להיקרה. ישראלי שנוסע לחול נתקל בבעיה של קצב גלישה נמוך ועלויות גבוהות יחסית למה שהוא משלם בארץ. אפשר לבנות על נקודות וי-פיי חינמיות, אבל מי שרוצה להיות מחובר כל הזמן צריך לשלם. השבוע מגיע לישראל פתרון חדש שמיועד לחברות ועסקים. חברת אייפס האמריקנית מספקת גישה לאינטרנט באמצעות אפליקציה פשוטה. החברה רוכבת על מיליוני נקודות וי-פיי ברחבי העולם ונותנת כיסוי רחב כולל במטוסים שיעלה לכל היותר $50 לחודש. יתרון אחד זה בעצם שנפח הגלישה שאתה יכול להשתמש בו הוא בלתי מוגבל. היתרון השני זה עלויות נמוכות יחסית לכל האלטרנטיבות האחרות. בחודשי הקיץ יוכלו גם לקוחות שהצטרפו למיזם בזק פרי וי-פיי ליהנות מהאפליקציה הזאת ומגלישה חינם בחול לחודש אחד בזכות שיתוף פעולה בין שתי החברות. אפשרות נוספת ומשתלמת היא חיבור לאינטרנט הנייד של וובינג. באמצעות המכשיר הזה שהופך לנקודת וי-פיי ומאפשר חיבור לעד 8 מכשירים. התעריפים הם כ-80 שקלים ל4 ימים ו345 שקלים לשבוע, תמורתם נקבל 300 מגבייט ליום. אתה מקבל פה חבילות שהן מאוד גדולות, ואז אתה גולש בראש שקט, אתה לא מפחד מחריגה ומה יהיה. היות ואנחנו עובדים עם רשתות מקומיות, החיבור שלנו הוא הרבה יותר מהיר. אפשר גם לקנות סים מקומי ביעד שאליו אתם נוסעים. המחיר עבור ג'יגה גלישה יעלה בין 50 ל100 שקלים, אבל אז תאבדו את מספר הטלפון שלכם. האפשרות הנוחה, אך לא בהכרח המשתלמת ביותר, היא חבילות הגלישה שמציעות חברות הסלולר. אם תרצו חבילת אינטרנט בלבד, בסלקום תשלמו תשלום חד פעמי לנסיעה של כ-50 שקלים, והחל מכ-30 שקלים לכל יום גלישה תלוי ביעד, במודל לא גלשת לא שילמת. נפח הגלישה עד 50 מגבייט ליום, לאחר מכן הגלישה תחסם עד היום הבא. בפלאפון המודל דומה תשלום חד פעמי לנסיעה של כ-20 שקלים ועוד כ-30 שקלים לכל יום גלישה בנפח של עד 75 מגבייט. ביולי ובאוגוסט תציע החברה ללקוחותיה את יום הגלישה הראשון בחינם. בפרטנר מציעים חבילת גלישה של ג'יגה-בייט למשך חודש תמורת כ-140 שקלים ללא תוספת תשלום. ובהוט מובייל יציעו לכם החל מיולי לשלם כ-200 שקלים ל-50 מגבייט גלישה ביום למשך 7 ימים. אז לפני הנסיעה הבאה אל תשכחו להשוות מחירים ולמצוא את ההצעה המשתלמת ביותר לכם. כן, וכדאי לשים את הטלפון קצת בצד בחופשה.